שלום לכולם. יש הרבה מקומות שהפכו לסמל, יש הרבה שטחים שמספרים סיפור. יש מקומות שהפכו לסמל לעוז וגבורה, מקומות שהתחוללו בהם קרבות עזים במהלך ההיסטוריה. יש שטחים שמסמלים מריבה, שטחי מריבה. מריבה בינלאומית, מריבה לאומית, מריבה אישית, משפחתית. יש מקומות היסטוריים, כל מיני תחנות היסטוריות שאבותינו עברו בהם, שדמויות מפורסמות גרו בהם ושהו בהם. ויש שטחים שמספרים סיפור ערכי. אותם שטחים לא רק מספרים לנו איפה היינו, אלא גם מי אנחנו וכיצד עלינו להתנהג. כזהו השטח עליו נלמד היום בשיעור. השטח הזה היה מכונה בשם שטח הרבנים. זה לא קרקע שאותם רבנים קיבלו בתרומה או מכספים קואליציוניים, אלא קרקע שהייתה במוקד דיון עסקי מרתק בין שניים מגדולי האמוראים של אותה תקופה. קרקע שמסמלת יותר מכל את רמת המוסר הגבוהה שהתורה רוצה להוביל את האדם אליה. קרקע שמסמלת שעסקים זה לא הכל בחיים, ולתוך העולם העסקי ראוי להכניס איזשהו מימד של חמלה ואנושיות. לפני שנספר את הסיפור של אותה קרקע, אני רוצה שכל אחד מכם יחשוב על הדילמה הבאה. אתם במשך מספר שנים מחפשים דירה בשכונה מסוימת, ביישוב מסוים, ולא מוצאים. הצעות עלו וירדו, הדירות שהציעו לכם לא התאימו עבורכם, הדירות שאתם רציתם היו מדי יקרות או שלא עמדו למחירה, ואחרי שנים של חיפושים, היה נראה שהגיע הרגע. מצאתם דירה שעומדת על כל הדרישות שלכם, ממש בית החלומות שלכם. דירה יפה, מרווחת, במחיר שפוי, ובמשך שבועות רבים אתם התרוצצתם ממקום למקום כדי להשיג את ההון העצמי הנדרש, לקחתם ייעוץ משכנתאות, הבאתם שמאי, והכל היה נראה מתאים, הכל היה נראה סגור וחתום. חיכיתם רק לרגע הרשמי של כתיבת החוזה. סיכמתם שבעוד כמה ימים רק ייכנס אליכם המענק האחרון כדי להשלים את ההון העצמי הנדרש, ובעוד כמה ימים אתם מתיישבים וחותמים על חוזה. ערב כתיבת החוזה דפק אצל בעל הדירה אחד מקרישי הנדל"ן בסביבה. אדם עשיר עם הון נזיל שהגיע לפגישה עם פנקס צ'קים ומלווה בעורך דין. אחרי רבע שעה שהוא הסתובב בדירה, הוא הוציא את הפנקס צ'קים, העורך דין הוציא חוזה, הם חתמו במקום, הוא קנה את הדירה ב100,000 שקל יותר ממה שאתם הצעתם. איך הייתם מרגישים אם בעל הדירה היה מתקשר אליכם למחרת ומספר לכם שמישהו בא וגנב לכם את בית החלומות מתחת לאף? הרי אם הוא היה אומר לכם שהוא רוצה להוסיף, למכור את הדירה ב100,000 שקל יותר, סביר להניח שהייתם הולכים על זה. הייתם כבר כל כך בתוך העסקה, הייתם כבר עמוק בתוך החלום שלכם. אבל הוא לא שאל אתכם. הגיע מישהו שהיה נראה לו שאפשר לסגור איתו עניינים קצת יותר מהר, מישהו עם מספיק כסף בחשבון, עם העורך דין לצידו, והוא פשוט סגר. מצד שני, בואו נדמיין את הסיטואציה מזווית הפוכה. מה היה קורה אם אתם הייתם בעלי הבית? אתם הייתם המוכרים של הדירה. ואחרי משא ומתן של חודש-חודשיים עם איזושהי משפחה, היה מגיע אדם מסודר, עם פנקס צ'קים ועורך דין, שתוך רבע שעה מוכן לחתום, לעשות לכם העברה של הכסף, ולחתום על חוזה. ועוד לשלם יותר כסף ממה שסיכמתם עם אותה משפחה, שאיתה הייתם במשא ומתן. האם לא הייתם ממהרים לחתום על אותה עסקה? האם לא הייתם אומרים לעצמכם שעולם העסקים הוא עולם של עסקים, והדבר היחידי שאמור לעמוד לנגד עיניכם זה הרצון להרוויח. הרי אף אחד לא מוכר את הדירה שלו כי הוא נחמד, כי הוא רוצה לעשות טוב לסביבה. מי שמוכר את הדירה שלו זה מסיבה אחת, כי הוא זקוק לכסף. ואם מישהו מוכן לסגור כאן ועכשיו ולשלם יותר, למה שלא נעשה את זה? הרי לא מדובר כאן במעשה נאצל של עשייה טובה למישהו, מדובר כאן במחירה של דירה. והדבר היחידי שאמור לעמוד לנגד עינינו כאשר אנחנו מוכרים את הדירה שלנו, זה מי ישלם לנו עליה יותר, ומי יהיה מוכן לסגור את העסקה כמה שיותר מהר. ומה היה קורה בסיטואציה שונה, בה הייתם שומעים שהשכנים שלכם הולכים למכור את הדירה שלהם לאיזושהי משפחה מחוץ לארץ שרוצה לקנות דירה להשקעה בארץ. אתם כבר שנים מחפשים דירה במקום הזה ולא מוצאים, ופתאום מסתבר שמתחת לאף שלכם השכנים הולכים למכור את הדירה במחיר בדיחה למשפחה שבכלל לא הולכת לגור כאן. האם לא הייתם ממהרים לרוץ לאותם שכנים ולומר להם, אל תחתמו איתם, תחתמו איתנו, אנחנו נשלם לכם יותר, בואו נסגור את העסקה הזו כאן ועכשיו? בוודאי שכן. אני חושב שלכולנו הייתה עוברת בראש המחשבה שבעולם העסקי לא צריכים להיות בני אדם, ובעולם העסקי הדבר היחידי שאמור לעניין אותנו זה להשיג את המטרה שלנו. ואם אנחנו יכולים ללכת לשכנים ולחתום על העסקה ולעקוף את אותה משפחה שלא גרה כאן, בוודאי שנעשה את זה. השאלה הזו היא כמובן לא רק שאלה נקודתית, היא נוגעת בשאלה גדולה הרבה יותר. והיא בעצם הפער שלפעמים לא ניתן לגישור בין הדרישות של העולם העסקי לצורך והרצון שלנו להיות אנשים הוגנים ומתחשבים.
בשביל להיות איש עסקים מוצלח, צריך להיות קר רוח, ממוקד מטרה, להיות אדם שמוכן להילחם כדי לכבוש את כל היעדים שהוא רוצה להשיג. והרבה פעמים הדבר הזה בא על חשבון האנושיות, ההוגנות, החברות. יש הרבה פעמים שאנחנו שומעים על אנשים שקרסו, אנשים שלא הצליחו להחזיק את החברה שלהם, ואנחנו אומרים לעצמנו בראש, הם היו מדי ישרים כדי לשרוד בעולם האכזר הזה. הם היו מדי טובי לב כדי להחזיק מעמד באינטריגות של העולם העסקי. כי זאת האמת. הרבה פעמים כדי להיות איש עסקים באמת מוצלח וגדול, אתה צריך לדעת גם לעקוף בתור. אתה צריך לדעת גם לגנוב עסקה רגע לפני שהיא נחתמה עם מישהו אחר. אתה צריך להיות אדם שמסוגל לפטר עובדים אם אתה מרגיש שהם לא תורמים לחברה. אי אפשר להיות אדם שלא מוכן לפטר עובדים כי זה לא אנושי ולא הוגן, ולצפות שבסוף החודש תרוויח הרבה יותר ממה שתכננת. כי העולם העסקי לא דורש מהאדם להיות אנושי. האדם העסקי דורש מהאדם להיות חרוץ, להיות ממוקד מטרה, ולהיות מוכן לעשות הכל כדי להשיג את היעדים שאותם הוא רוצה להשיג. כל זה בעולם העסקי. אבל בתורה יש סדרה של מצוות, קבוצה שלמה של חיובים שהתכלית שלהם היא להכניס אנושיות והוגנות גם בתוך עולם העסקים האכזר. להזכיר לאדם שחוץ מהרצון להרוויח כסף, שהוא כמובן רצון אנושי, רצון בסיסי, וחוץ מהכלל הידוע שחייך קודמים לחיי חברך, ואתה צריך לדאוג לעצמך לפני שאתה דואג לזולת, לפני שאתה דואג לשני, יש חובה לאדם לשמור על איזושהי אמת מידה מוסרית בתוך העולם הזה. האדם חייב לגלות הוגנות ולגלות רעות ולגלות חברות כלפי אלה שסובבים אותו, ויש דברים שאסור לו לעשות גם בשביל להרוויח כסף. הסדרת החיובים הזאת מגולמת במשפט שנמצא בספר דברים, פרשת ואתחנן, ועשית הישר והטוב לפני השם אלוקיך. הכוונה של הפסוק הזה, ועשית הישר והטוב, היא לומר לאדם, שמלבד כל החיובים הרגילים שבין האדם לחברו, החיובים שהפכו לחוק גם בכל מדינה מתוקנת, שאסור לשקר, שאסור לגנוב, שאסור לגזול, לפני עיוור לא תיתן מכשול וכו', יש עוד סדרה של הנהגות טובות שאדם ערכי צריך לנהוג בהם. שאדם שמציית למה שכתוב בתורה נוהג בהם, והם ועשית הישר והטוב לפני השם אלוקיך. התכלית של כל החיובים האלו במשפט אחד הוא, תהיה מנץ', תהיה בן אדם. לא הכל מותר לעשות כדי להרוויח כסף. יש דברים מסוימים שבהם אי אפשר לחייב אותך, אבל מוטלת עליך החובה להיות אדם בעל מצפן מוסרי כל כך גבוה, שתדע לוותר על הרווח האישי שלך, למרות שאתה לא חייב, כי כך אדם ערכי אמור לעשות. על אחד מהם נלמד בסוגיה השבוע. הסוגיה שלנו עוסקת בסיפור שקרה עם שניים מגדולי האמוראים. לאחד קראו רב גידל ולשני קראו רבי אבא. שניהם היו מגדולי האמוראים שצמחו וגדלו בבבל ואחר כך עלו לארץ ישראל. הסיפור שקרה ביניהם מזכיר מאוד את האירוע, את הדילמה שהצגנו בתחילת השיעור. רב גידל ניהל משא ומתן על רכישת קרקע מסוימת. לא ברור אם זו הייתה קרקע לבנייה או שטח חקלאי לעבודת האדמה. בכל אופן, הוא ניהל גם משא ומתן על רכישת אותה קרקע. משא ומתן מתקדם. פתאום הוא שומע שרבי אבא הלך ורכש את אותה קרקע לעצמו. בואו נקרא את זה בלשון התלמוד במסכת קידושין דף נ"ט עמוד א'. רב גידל הווה מהפך באי יערה. רב גידל ניהל משא ומתן על רכישת קרקע מסוימת. אז על רבי אבא זבנה. הלך רבי אבא, חברו הטוב, וקנה את אותה קרקע לעצמו. מה עשה רב גידל? הלך ושיתף חבר משותף שלהם ששמו היה רבי זיירה בסיפור שקרה. אז על רב גידל, קו לרב זיירה, הלך רב גידל והתלונן בפני רב זיירה על מה שקרה. מה עשה רבי זיירה? הלך ושיתף את רבו של רבי אבא, ששמו היה רבי יצחק נפחא, בסיפור שקרה. תראה מה קרה בין שניים מגדולי התלמידים שלך. רבי אבא הלך וקנה מתחת לאף של רב גידל את הקרקע שהוא תכנן לקנות. אז על רבי זיירה וקב לפני רבי יצחק נפחא. הלך רבי זיירה וקבל, סיפר את הסיפור הזה בפני רבי יצחק נפחא. אמר רבי יצחק נפחא לרבי זיירה, בואו נמתין להזדמנות הקרובה, שרבי אבא יבוא אליי, מתי זה קורה? ברגל, בחג, הוא יבוא אליי כדי לשמוע את דרשת החג, ואז אני אדבר איתו. אמר לי, המתן עד שיעלה אצלנו לרגל. תחכה עד שהוא יבוא ברגל, בחג, כדי לשמוע את הדרשה שלי, ואז אני אדבר איתו. אשכחי. כאשר רבי אבא עלה כדי לשמוע את דרשתו של רבו רבי יצחק נפחא, מצא אותו רבי יצחק נפחא, פגש אותו, ושאל אותו שאלה. הוא לא דיבר איתו באופן ישיר על המקרה שקרה, הוא שאל אותו שאלה, הציג בפניו דילמה הלכתית ושאל אותו, מה דעתך עליה?
הדילמה הזו היא הפכה להיות השם המפורסם של הסוגיה הזו. וכך הייתה הדילמה שהוא הציג בפניו. אני המהפך בחררה, ובא אחר ונטלה ממנו, מה יהיה דינו? חררה זו עוגה שעשויה מקמח. עוגה משביעה. יש הרבה מאפיות שבסוף היום, הן הרי לא שומרות את המאפים למחר, פותחות את המאפייה, וכל מי שרוצה ב-10-11 בלילה יכול לקחת את המאפים לעצמו. מה קורה אם יש שני שעומד בתור למאפייה, דקה לפני סגירת החנות, והוא רוצה לקבל מבעל הבית את אותה עוגה או כיכר לחם? נשארו כיכרות ספורים, נשארו עוגות ספורות, ובא מישהו ועוקף אותו בתור ולוקח את העוגה הזו לעצמו. ואני נשאר בלי כלום. מה דינו? אם אותו אדם לא היה עוקף אותו, העני היה מקבל את אותה עוגה. בגלל שהוא עקף אותו, העני נשאר בלי כלום. מה דינו? כך שאל רבי יצחק נפחא את תלמידו רבי אבא. אמר לי, ענה לו רבי אבא, נקרא רשע. הוא נקרא רשע. זו רשעות מוחלטת, לעקוף עני שעומד בתור ולקחת את מה שאותו עני היה אמור לקבל, לקחת את זה לעצמו. אמר לו רבי יצחק נפחא, ואל אמר מייתה מעבד אחי. אם אתה אומר שאני המהפך בחררה, ובא אחר ונטלה ממנו, שאם אני עומד בתור כדי לקבל משהו, ובא מישהו ועוקף אותו בתור נקרא רשע, אז למה אתה עצמך נהגת אותו דבר? למה אתה עצמך הלכת ועקפת את רב גידל ורכשת את הקרקע שהוא רצה לקנות לעצמו עבורך? תכף נראה מה הייתה התשובה שלו. לפני שנקרא את תשובתו של רבי אבא לרבי יצחק, מדוע הוא נהג כך, ננסה להבין לרגע מה באמת מהות החידוש של דין עני המהפך בחררה, כי זה ממש לא פשוט כמו שזה נראה. אמנם רבי יצחק בחוכמתו נתן דוגמה קיצונית, מעני שעומד בתור כדי לקבל חתיכת עוגה. בדמיון שלנו ברור שאותה חתיכת עוגה נועדה כדי להכניס משהו לקיבתו הריקה של העני. מדובר פה בגמילות חסדים מדרגה ראשונה, וכאשר אנחנו שומעים על מישהו שעקף אותו בתור, זה נראה לנו המעשה הכי פסול ומגונה שיכול להיות. אבל האמת היא שהדילמה הזו קיימת גם במקרים הרבה פחות קיצוניים, כמו לדוגמה, בדילמה הראשונית שהצגנו בתחילת השיעור. מה קורה כאשר אנחנו שומעים שהשכנים שלנו עומדים למכור את הדירה לאדם שלא גר כאן ולא מגיע לו, אבל הוא כבר עומד רגע לפני חתימת החוזה. ואנחנו בעינינו לא מגיע לאותו אדם לקנות את הדירה, ובעינינו אנחנו קודמים לכולם, ולכן אנחנו רוצים לדפוק אצלם ולשכנע אותם לחתום איתנו ולמכור לנו את הדירה שהם סיכמו עם הראשון למכור לו. כאן לא כל כך ברור לנו שלא היינו עוקפים בתור. כאן לא כל כך ברור לנו שלא היינו אומרים שמכיוון שאותו אדם שמע על העובדה שדירה זו עומדת למחירה כמה חודשים לפנינו או כמה ימים לפנינו, זכות הקדימה השמורה לו. כי אז מה אם אותו אדם שמע לפנינו על כך שהדירה זו עומדת למחירה? זה שהוא שמע על כך כמה ימים לפנינו נותן לו זכות קניינית בדירה הזו? כל עוד והוא לא חתם על חוזה, הדירה לא שייכת לו. אז למה אסור לנו לעקוף אותו? בואו נחזור לדוגמה של העני שעומד בתור. מי אמר שאותו אדם שעומד מאחורי העני הוא בעצמו לא עני? ואותו אדם אומר, למה? בגלל שהעני הגיע לכאן דקה לפניי, זה מאפשר לו ללכת לישון שבע ולי ללכת לישון רעב, ואני צריך ללכת לישון רעב? בואו נדחוף, בואו נראה מי עוקף, אני עקפתי אותו, הוא יכול לעקוף אותי. זה שהוא עומד כאן, הגיע לכאן דקה לפניי, נותן לו זכות קניינית באותה עוגה? זה דבר מאוד, זו שאלה מאוד קשה, זו שאלה מאוד חזקה. ובכל זאת מה אמר רבי אבא? שמי שעוקף את אותו עני נקרא רשע. כי זה הרעיון הגדול שעומד מאחורי דין ועשית הישר והטוב. זו המהות של דין עני המהפך בחררה. המטרה איננה מקדשת את כל האמצעים. הרצון להרוויח ולהשיג עוד ועוד כסף לא מקדש את כל האמצעים, לא רק את כל האמצעים החוקיים. בוודאי שלאדם אסור לגנוב כדי להרוויח כסף. אבל אומרת התורה שאסור לאדם גם לוותר על שום דבר מבחינה מוסרית כדי להרוויח כסף. ומכיוון שבכל זאת, כאשר מדובר על עני המהפך בחררה, יש כאן אדם שהתאמץ והגיע קצת יותר מוקדם ובנה לקבל את אותו דבר מאכל, תיתן לו את זכות הראשונים כדי לאפשר לו להגשים את מה שהוא חלם עליו כל השעות האחרונות. ובמקרה שלנו, מכיוון שיש כאן אנשים שהגיעו לפנינו, מה לעשות? הם שמעו לפנינו על כך שהדירה הזו עומדת למחירה, והם השקיעו אנרגיה וכסף וכל כך הרבה מאמץ כדי להביא את החלום שלהם לידי פועל,
למרות שמבחינה חוקית מותר לנו להידחף, מותר לנו לעקוף בתור, מותר לנו להוסיף עוד כסף ולחתום על העסקה במקומם, אנחנו צריכים לעמוד בצד ולתת להם את זכות הראשונים כדי להגשים את החלום שלהם, מכיוון שגם להצער של השני, גם למאמץ של השני יש חשיבות, וגם זה צריך להילקח אצלנו בחשבון. זה הרעיון הגדול מאחורי דין ועשית הישר והטוב. רק מה? צריך לזכור שצריך למצוא כאן איזון מסוים, כי אם נלך עם הרעיון הזה בצורה כל כך קיצונית, אנחנו נזיק לאדם אחר. מה קורה עם המוכר שרוצה למכור את הדירה שלו? והמטרה במכירת הדירה שלו היא הרי להרוויח. אז מה יקרה? ברגע שהוא מתחיל לנהל משא ומתן עם מישהו, הוא בעצם חוסם את עצמו מלקבל הצעת מחיר גבוהה יותר? זה הרי דבר לא הגיוני. ולכן, אומרים המפרשים שכל דין ועשית, כל דין אני המהפך בחררה שאומר שאסור לנו לעקוף אדם שכבר מנהל משא ומתן על אותה רכישה, זה רק כאשר המוכר והקונה הפוטנציאלי כבר סיכמו ביניהם על מחיר. הם מבחינתם כבר סגרו רעיונית, סגרו עקרונית את העסקה, והעסקה רק לא נחתמה עוד בפועל. במצב כזה אומרת התורה, ועשית הישר והטוב, אני המהפך בחררה, הוא בא אחר והקדים אותו, נקרא רשע. אבל מה קורה אם הם עדיין בשלב המשא ומתן? בוודאי במצב הזה, כשעוד הכל פתוח, גם מצד האדם שהציע את ההצעה הכל פתוח, כי הוא הרי באמצע שלב ניהול המשא ומתן, בוודאי שמותר גם לאדם אחר לבוא ולהציע, ואין בזה שום בעיה. נקודה נוספת שצריכה להילקח בחשבון היא העיקרון התלמודי המפורסם שהזכרנו בקצרה בתחילת השיעור, שנקרא חייך קודמין. התלמוד מתאר דילמה של שני אנשים שהולכים במדבר, ולאחד מהם יש פרוסת לחם, שיכולה להציל רק אחד מהם. והשאלה היא, האם הוא צריך לתת את פרוסת הלחם הזו לחברו, או לקחת אותה עבור עצמו? מכריע התלמוד את העיקרון המפורסם, חייך קודמין לחיי חברך. אדם צריך לדאוג לעצמו לפני שהוא דואג לשני. והשאלה היא, האם כאן, כאשר אנחנו רוצים לקנות משהו מסוים, ואנחנו רואים שחבר אחר יקדים אותנו והתחיל לנהל משא ומתן על אותה עסקה, ואנחנו, למרות שמבחינה חוקית יכולים להידחף ולהציע את ההצעה שלנו ואולי לזכות בעסקה הזו, אנחנו עומדים בצד ואומרים שבשם המוסריות, בשם האנושיות, ועשית הישר והטוב, אנחנו מוותרים על הרווח האישי שלנו לטובת הרווח של מישהו אחר. האם זה לא סותר לכלל חייך קודמין לחיי חברך? אז כאן באמת יש מחלוקת גדולה בין רבנו תם לסביב רש"י. רש"י טען שדין אני המהפך בחררה נאמר תמיד, בכל מצב, בכל פעם שאנחנו רוצים לבצע עסקה מסוימת, לרכוש משהו מסוים, להשיג דבר, ואנחנו רואים שיש מישהו אחר שכבר מנהל אליו משא ומתן, אנחנו צריכים לעמוד בצד ולאפשר לו להביא את הרצון שלו לידי פועל, לאפשר לו לבצע את אותה עסקה. כן, למרות שיש כלל שחייך קודמין לחיי חברך, כאן המוסריות חשובה יותר. אבל רבנו תם טען משהו אחר. רבנו תם טען שכל דין אני המהפך בחררה נאמר במקרה שבו גם אם נוותר לראשון נוכל להשיג את אותו דבר בהזדמנות אחרת. יש כאן בשכונה הזו כל מיני דירות למחירה, נכון שעכשיו יש כאן דירה שבנינו עליה, אבל מישהו אחר כבר ניהל עליה משא ומתן, נאפשר לו לקנות את אותה דירה, וסביר להניח שאנחנו נצליח להשיג דירה בעתיד הנראה לעין. אבל מה קורה כאשר לא מדובר כאן בעסקה? כאשר מדובר כאן למשל במציאה, יש כאן איזשהו חפץ ברחוב של הפקר, ורק אחד יוכל לזכות בו. מי שלא יזכה בו, לא ישיג אותו לעולם. או מה קורה כאשר יש כאן עסקה שהיא באמת עסקה של פעם ב10 שנים. יש כאן מישהו שנמצא במצב קשה ומוכן למכור את הדירה שלו במחיר מוזל מאוד. אין שום סיכוי שבעולם שאם אני אוותר על העסקה הזו עכשיו, אני אצליח לקנות בית במחיר דומה בעתיד הנראה לעין. במקרה כזה אומר רבנו תם, לא נאמר דין אני המהפך בחררה. כי המוסריות לא יכולה לבוא על חשבון החיים האישיים שלנו. כאשר מדובר בעניין של נוחות, שגם אם אני לא אקנה את הדירה הזו, אני אוכל לקנות דירה אחרת, רק אני צריך לחכות כמה חודשים, אני צריך להתאמץ עוד קצת, ויש כאן מישהו שכבר התאמץ וכבר בנה על דירה מסוימת ומנהל אליה משא ומתן, בוודאי שכאן תוותר על הנוחיות שלך, תוותר על הטובה שלך למען השני, מכיוון שהוא התחיל לנהל משא ומתן לפניך. אבל אם ההתחשבות הזו בשני תביא אותך למצב שאתה תאבד נכס כזה ודומיו לעד, במצב שכזה עדיין אומרים שחייך קודמין לחיי חברך. המטרה של כל הדינים הללו היא ליצור איזון בין הרצון להרוויח, הצורך בתחרות חופשית הוגנת, לבין הצורך לשמור על מוסריות, אנושיות, הוגנות וחברות, גם בתוך העולם העסקי.
כעת נוכל לחזור לסיפור של רבי אבא ורב גידל והקרקע שעמדה במוקד הדיון. אחרי שרבי אבא ענה לרבי יצחק נפחא שהדין של עני המהפך בחררה ובא אחר והקדים אותו נקרא רשע, שאל אותו רבי יצחק נפחא, מדוע אתה נהגת כך? מדוע אתה הלכת ורכשת קרקע שחברך רב גידל היה באמצע לנהל עליה משא ומתן? ענה לו רבי אבא, אני פשוט לא ידעתי. אני לא ידעתי שמישהו מנהל אליה משא ומתן. אילו הייתי יודע שמישהו מנהל אליה משא ומתן, בוודאי שלא הייתי מתקרב אליה בכלל. זו הייתה שגיאה. כאן אנחנו מגיעים לחלק לא פחות מעניין בסיפור. מה היה עם אותה קרקע? נוצרה כאן בעיה מעניינת. רבי אבא לא רצה בשום אופן ליהנות מאותה קרקע שהגיעה אליו בדרך לא מוסרית. הוא רצה כמובן להעביר אותה לידי רב גידל, שתכנן לקנות אותה. בעצם מה הוא היה צריך לעשות? למכור את זה לרב גידל. רב גידל רצה לקנות את זה מהבעלים הקודמים שלה בסכום מסוים. רבי אבא היה צריך לאפשר לרב גידל לקנות את אותה קרקע ממנו. אבל באותה תקופה מאוד הקפידו לא למכור את הקרקע הראשונה, את הנכס הראשון שהאדם קונה. מדוע? כנראה ההסבר הוא מכיוון שבאותה תקופה הנכס הראשון שהאדם היה קונה היה נכס לדורות. הוא לא היה נכס למטרת מסחר, הוא היה נכס על מנת לגור בו ולהתפרנס ממנו. זה היה שטח גדול שהיה בו גם בית וגם שטח אדמה, והנכס הזה היה עבורו ועבור משפחתו, ילדיו ונכדיו לדורות קדימה. מאוד הקפידו לא למכור את הנכס הראשון שהאדם קונה. אמרו שזה לא סימן טוב. ולכן רבי אבא לא רצה למכור את הקרקע הראשונה שלו. מצד שני, הוא לא רצה בשום אופן ליהנות ממנה, הוא רצה שהקרקע הזו תגיע לידי רב גידל. מה הוא יעשה עם הדין הזה, עם המנהג הזה, לא למכור קרקע ראשונה? הוא אמר לרב גידל, אין שום בעיה, אני אתן לך אותה במתנה. אני מוכן לתת לך במתנה את הקרקע שאני שילמתי עליה כל כך הרבה כסף, העיקר לא ליהנות מקרקע שהגיעה בצורה לא אתית. אבל רב גידל לא היה מוכן לקבל את אותה קרקע במתנה, הוא היה מוכן רק לקנות אותה. מדוע הוא לא היה מוכן לקבל אותה במתנה? כי כתוב בספר משלי, שלמה המלך אומר, ושונא מתנות יחיה. חז"ל מאוד מאוד הקפידו לא לקבל מתנות, תכף נראה מדוע. ולכן נוצרה כאן בעיה. הייתה כאן קרקע שרבי אבא לא רצה ליהנות ממנה כי היא הגיעה אליו בדרך לא מוסרית. רב גידל לא רצה לקבל אותה במתנה כי כתוב ושונא מתנות יחיה. מה עשו עם אותה קרקע? מתאר התלמוד, לא מר נחית לה ולא מר נחית לה. לא רבי אבא התיישב בה מכיוון שהגיע אליו בדרך לא מוסרית. לא רב גידל התיישב בה מכיוון שהוא לא רצה לקבל מתנות. ומתקריה ערא דרבנן. הקרקע הזו הפכה להיות קרקע ציבורית שתלמידי החכמים היו משתמשים בה ונהנים ממנה, והקרקע הזו הפכה לסמל ודוגמה לשמירה על ערכים. הקרקע הזו לימדה את כל מי שעבר בסביבה איך יהודי עושה עסקים. איך עד כמה התורה מצפה מאדם להיות אדם ערכי ומוסרי הרבה לפני שהוא יהיה אדם עשיר עם רכוש גדול. כמה אותם המוראים היו מוכנים להפסיד קרקע, להפסיד נכס, העיקר כדי לשמור על העקרונות המוסריים שלהם. אם זה העיקרון המוסרי של שונא מתנות יחיה, ואם זה העיקרון המוסרי של לא ליהנות מקרקע שאדם אחר חפץ ורצה לקנות אותה לפנינו. נסיים רק בהסבר מעניין, מדוע באמת שונא מתנות יחיה? מדוע יש בחז"ל שכל כך הקפידו לא לקבל מתנות מבשר ודם, אלא ליהנות רק מתשלום שהתקבל עבור העבודה שלהם, ולא בשום צורה אחרת? אז יש שני הסברים מעניינים במפרשים. הרמב"ם טוען שהבעיה בקבלת מתנות היא שהאדם מבטא בזה שהוא לא סומך על הקדוש ברוך הוא בוטח באדם. הוא נזקק למתנותיהם של בשר ודם, והוא לא מאמין שהשפע יבוא אליו מלמעלה. זה מראה על חיסרון באמונה. הסבר נוסף מעניין מאוד שמובא בשולחן ערוך הוא, וזה כנראה נוגע בעיקר למנהיגים, מאוד נגע לרב גידל ורבי אבא, אומר כך: והטעם ששונא מתנות יחיה, כי הלהות אחר מתנות צריך להחניף לבריות, ואינו מוכיחם על מעשיהם הרעים שרואה בהם. אדם שמקבל מתנות, בפרט איש ציבור שמקבל מתנות, הוא הופך להיות מחויב לאותם אנשים שנותנים לו את אותם מתנות. ואז גם אם הוא רואה בעייתיות בהתנהלות שלהם, הוא לא מוכיח אותם, הוא לא מעמיד אותם על מקומם, הוא לא מבצע את תפקידו, כי הוא הפך להיות חייב להם. אדם לא צריך להיות חייב שום דבר לאף אחד, בטח לא איש ציבור. רק אדם שלא חייב שום דבר לאף אחד, יכול להיות באמת חופשי להנהיג את הציבור בצורה ראויה.